שלום, שמי ישי ואני טכנאי מערכות סולריות. הייתי רוצה להביא לכם טיפ בנושא תחזוקה תקופתית של המערכת סולרית שבגג, מה החשיבות שלה ומי יכול לעשות אותה ומתי עושים אותה. אז החשיבות של המערכת הזאת היא ברגע שכיוון שהיא מערכת סגורה והמים נשמרים בה למשך תקופה ארוכה במשך השנה, מן הסתם הם גם נהיים קורוזיביים, חומציים מאוד, שגורם לעיכול מוגבר של הצנרת. ברגע שאנחנו עושים את הטיפול, אנחנו מרוקנים את המים האלה ומחדשים אותם למים נקיים, ובזה שומרים בעצם על החומציות במערכת. מי מבצע את המערכת זה רק טכנאי, ומאחר וצריך לפרק שם את כל החלקים, את רוב החלקים, לפרק שדות קולטים, לשטוף אותם בלחץ, לבדוק את כל הנשמים, את הפילטרים, את הבועות אוויר שיש, ובמקביל גם לראות דברים שהם לא קשורים באופן ישיר לתחזוקה, אלה דברים שהם הם מפגעים שאמורים להיות במשך הזמן. זמן הטיפול, אחת לכשנה, מומלץ להביא בעל מקצוע, שיבוא, יראה, יטפל במערכת, וישמור על המערכת שתהיה אמינה. כי חשוב מאוד שהמערכת תהיה אמינה, לא רק כשהטכנאי נמצא, אלא גם כשהוא לא נמצא. ואם זה בלילה, ואם זה ביום, או בקור, בקיץ, כל תקופות השנה, חשוב מאוד שהיא תדע לעבוד אוטומטית ולהתגבר על כל תקלה שתהיה במשך היממה.